מה? זה כבד הדבר הזה. אוקיי. רק היום! בזול! הפעם הראשונה שהגעתי למזרח הייתה בטיול הגדול אחרי הצבא. החברים שלי נסעו למסיבות באים, ואני חרשתי את השווקים של בנקוק. התאהבתי. מאז כבר 12 שנים אני חי ונושם אוכל אסיאתי. המזרח הרחוק הוא הבית השני שלי, ההשראה שלי. השווקים של פנומפן, הסמטאות של הנוי, הבלגן של בנקוק, וזו רק ההתחלה. אני משה בדישי, ואני מזמין אתכם לטיול במזרח הרחוק. התעוררנו לבוקר שני בווייטנאם. הרחובות כבר מלאים, כולם עסוקים, ואין זכות קדימה לאף אחד. נפתח את הבוקר שלנו עם פו. בווייטנאם לא מפסיקים לאכול. בכל פינה אפשר למצוא פו, שזה קצת כמו הפלאפל שלנו. בוא ניתן פו בקר. זה הפובו הכי טוב בהנוי. הם מגישים אך ורק פו על בסיס בקר, עציר מעצמות בקר. כל מה שאתה רואה כאן זה על בקר בלבד, כל מיני חלקים של, של הפרה. פטריות אורס טריות, עציר כל הזמן רותח. פשוט מכינים בקערה בצל ירוק, בצל לבן וגם בשר נע. לוקחים בשר נע, מבשלים אותו שנייה, ממש כמה שניות בתוך המים, ואת שאר הבישול אתה מקבל בשולחן. ראית? צלם את הדודים האלה. הצירים האלה מתבשלים בין 6 ל-10 שעות. כל הזמן ברתיחה, תסתכל, כל הזמן ברתיחה. אפשר להכיל פה גדוד. יש פה עוף, פה חזיר, פה ברווז, פה בקר. הם מתמחים כאן בעיקר בבקר, הם לא עושים שום דבר אחר חוץ מבקר. מסעדה של מנה אחת. ראית את הלחם? את הלחם הזה, זה כמו סופגניה מטוגנת, פשוט שמים בתוך המרק ואוכלים. הסופגניה המטוגנת הזאת, זה בעצם השקדי מרק של הפו. החבר'ה המקומיים פה בדרך כלל לא שותים את הציר, הציר הוא רק כדי לתת טעם. כל העניין פה זה האטריות, הבקר והירקות. אוכל מנחם. היסבי טיבול מוסיפים את הרעיונות שלהם, עליים, הצ'ילי, הכל ביחד. פשוט טעים. אגסי, האוכל שלך מתקרר. קדימה. השווקים במזרח זה המקום שאני מרגיש בו הכי נוח, ובדיוק לשם אני הולך עכשיו. שוק דונקוואן הוא שוק מקורה שאפשר למצוא בו הכל. מחומרי גלם טריים, יבשים, צומחים ואפילו חיים. קבעתי פה עם האו, שף צעיר ומבטיח בהנוי קוקינג סנטר, כדי לעשות סיבוב קצר בשוק. Okay, so tell me a little bit about the spices. Okay, so this is the ingredient very famous we always use for the pho, you know the pho? Chicken noodle soup or the beef noodle soup. So you use star anise for this? Yeah, star anise for the pho. Cinnamon stick. Yeah, you can smell. You put it in the stock. Yeah. Right? This one, and this one. Yeah, no, this is the, like the black cardamom. I can see you have seahorse here. Yeah. Are you using it for cooking or yes. as a medicine? We use it for the medicine, for drinking. For drinking? Yes. Well, you like pound it? No, we so use the, you know, the, you know, the rice wine. Rice wine. Rice wine. So we take one couple of this, the male and female.
So we live inside the rice wine for 1 year or 2 years. After that, we drink this for the men after 14 years old. They, to be strong? They drink and then they're stronger. Yeah, this is lotus seed. Lotus seed. You know, in Vietnam, the, like the food is sometimes like the herb medicine. This makes you sleep very well, you know? this is a dried mushroom? Yeah, dried mushroom, but we call it the goose ear mushroom, not the ear. Ah, the ear mushroom. Yeah, we call it the goose ear mushroom. When you shove it, when you want to use this, we have to shove it in the cold water. And waiting for 10 minutes, this will be more bigger and more sharp like the ear. And when you eat it, very crunchy. Wow, take a smell. Take a smell. Wow, I love the prawn, dried prawn. We can use this one for the soup, or we can pound this one, pound, yeah. Make the paste. אחת השיטות לשמר פה דברים היא בעצם ייבוש. כמו שאתה רואה, יש פה כל מיני סוגים של שרימפסים יבשים, שלכל גודל ולכל סוג יש את היתרונות שלו. הגדול יותר הוא יותר עסיסי, הוא קצת יותר מתוק, חולטים אותו קצת במים, ואז בעצם משלבים אותו במרקים או בסלטים. הקטן יותר דווקא מתאים יותר לספרינג רולס או למרקים, וזה פשוט לא נגמר, יש פה המון המון סוגים. כל אחד מגיע מאזור שונה כאן בווייטנאם, ואושר מטורף. וואו, dried squid. Yeah, dried squid. So, for this one, we can make the barbecue. You know the small charcoal? We cook it on a small charcoal, and then we pound them. After it's so that... thin. So thin. Yeah. כמו נייר. שאלתי את האו איך הוא נהיה שף. הוא סיפר לי שהוא בא ממשפחה מרקע קשה. באורח פלא הוא שמע על ארגון קוטו, שעוזר לבני נוער במצוקה ללמוד מקצוע ולזכות בעתיד חדש. בקוטו הוא הכיר את טרייסי, אחת המייסדות של הארגון, והיום הוא שף בבית הספר שלה. עכשיו אנחנו בדרך להנוי קוקינג סנטר. Hi, Tracy. Hi, Chef. Welcome. Thank you. So good to see you. Yeah, you had some good food? Yeah, we really had a good food. I have to tell you something. 3 years ago, I was at Cambodia, and I saw that book at the airport. Oh, really? And I bought it. Fantastic. And now I'm so excited to finally meet you. Oh, well, I'm glad you, you've got my book, and hopefully you're able to get the ingredients back home. And that's one of the reasons that I wanted to visit Hanoi again, actually. Yeah. And it's great. Come to the source. Yeah. Mm, fantastic. So when did you open the school, the Hanoi Cooking School? We've been open about 7 years. So we do daily Vietnamese cooking classes and street tours. And as you know, Vietnam's got fantastic food. Food tourism is really big at the moment. So people come here and they learn a bit about not only the food, but Vietnamese culture and traditions. Tracy, what brought you to leave the comfortable Australia and come to Hanoi? Just luck. No, I came for the first time in the 90s and I fell in love with Vietnam. And I met a man by the name of Jimmy Pham. Jimmy's the founder of the Koto School that trains street children and disadvantaged youth in Vietnam. And I helped him open the first Koto, and it was my job to train the students in international hospitality skills and standards. I hear a lot of people speaking about what they are eating in the winter and what they are drinking in the summer. It was never the same, so there is like a lot of philosophy around that. That's right, yeah. There's a lot of food traditions in Vietnam, but there is something that is consistent in Vietnamese cuisine, and that's the balance of five flavours. So a Vietnamese meal needs to be a balance of sweet, salty, spicy, sour, and bitter. So all those flavours need to be there somewhere in a meal. One or two might be more at the front, it might be more spicy, more salty through the fish sauce, but it will be that balance of flavours. Great. Thank you so much. Thank you very much. It was so interesting. Yeah, nice to meet you. I finally got the chance to meet you. Yes. All right. That's great. Bye-bye. אנחנו נמצאים בלב הנוי,
ואני לוקח אותך לטעום את היין אורז הכי מיוחד שיצריך לטעום בחיים שלך. מסילת הרכבת הזאת מחברת בין הדרום לצפון, וכל שעה עוברת פה רכבת. Hello, everybody. Hello. Hi, Tay. I'm Dennis. I see I catch you in a good time. Thank everybody you. Is drinking, checking the wine. Sit okay. up, please. So, Tay, tell me, what is rice wine? Rice wine make from rice and enzyme. After cooking with the small bun, and after 3 months, the slowly with rice come outside. Why do you put animals inside the rice wine? That is the same traditional, the wine, the same light going to the healthy with everybody in the body. Like for example, what the gecko is good for? Gecko is good for men, more energy for men, but after you are 45 years old, you need to drink this every day. Every day you need to drink a cup? Yes, small cup. And what I see there, a snake? Snake, yes, I have a sea kind of seafood. Star seafood, mm-hmm. snake. Kochav Yam. When you drink this, the bone can be stronger. Trauma. Okay. Yes. So I see this is for men, this is for men, this is for... For bone, for everybody. What is for women? For women, you have insect. That is good for women, for skin and for blood. I see everybody is getting tired, so let's drink some wine. Okay, good. Tyos, and you are the man. I'm you need to man. Drink gecko. Gecko. Yes, good for you. Oh! Wow, that was nice. Now I know. אגסי, שים את המצלמה בצד, בוא תצטרף. לא. כך. אחרי הרעש של העיר, החלטנו לברוח קצת לפרברים של הנוי, לכפר בצ'אנג, שידוע בייצור כלי החרס שכל הווייטנאמים אוכלים בהם מדי יום. הגענו למפעל של המשפחה. תראה את הכמות של הקדים של היין אורז. היום הם מכינים רק את זה. כמעט בכל בית בהנוי, אתה תמצא כלי חרס מסורתיים שיוצרו בבת צ'אן. הקנקן הזה שהוא מכין פה זה קד לשמירה של יין אורז. שמעת שקט כאן. כל אחד יודע מה התפקיד שלו. בקומה התחתונה מעצבים ומייצרים. בקומה השנייה שורפים את הכלים בתנור. בקומה השלישית צובעים ומאתרים ואורזים סופית לפני השינוע. זה מדהים. ועכשיו הוזמנתי לארוחה וייטנאמית מסורתית. השאלה היחידה שלי היא, איך מוצאים בין כל הסמטאות בכפר הזה את הבית שלהם? בוא נחפש את הבית של מיס לאם. הנה, זה נראה לי כאן. קבעתי עם גברת לאם לארוחת צהריים כפרית. בוא נראה. מיס לאם? הלו! היי, מיס לאם. Nice to see you. שמעת את הצלצול הזה? אוקיי, okay. הנה תראה אגסי, פתגם וייטנאמי עתיק, אני גדלתי על זה. רשום פה, גם לאנשים קטנים יש צל גדול. ממש. היי. תקשיב, הן כל כך שקועות שהן אפילו לא עונות לי. מכינות לנו כמה מנות, אחד זה ספרינג רול, אתה רואה? דפי אורז טריים. ספיגול הווייטנאמי, יש כאן שרימפס קצוץ, יטריות שווית, קולורבי חתוך, בצל ירוק. רואים שהיא עושה את זה הרבה שנים. כל ספרינגול כזה מלא בדיוק באותה כמות. תראה איך היא מקפלת. אין צ'אנס שזה ייפתח. אין צ'אנס.
תסתכל מה זה, אחד אחד. זה המטבח שלהם, אתה מבין את זה? אתה זוכר איך המטבח שלך נראה? בוא תראה, פה הם מבשלות, ככה, שרפפים קטנים, זה הקרש עבודה, פה מתגנים, עושים מרקים, הכל. מה היא מבשלת לנו? תסתכל. עשה לנו סוג של מרק, יש פה ווינטר מלון, כל מיני עשבים שהיא קנתה מוקדם יותר, כוסברה ראיתי שם, מנטה מקומית. הציר שהיא בשלה בו את הירקות הוא ציר סרטנים. טוב, בואו לא נפריע להם עכשיו לארגן את הכל ונחכה להם בשולחן. מה שיפה כאן, שגם ליד שולחן האוכל והסלון, יש מזבח להורים, כל יום מחליפים פה פירות טריים, ו... פשוט יפה, שמעריכים את הזיכרון שלהם ומוכירים אותו. הלו! היי, מיסלאם, we met before. היי, how are you? הלו! היי, how are you? היי. מתכננים לנו פה משתה. אוקיי, צ'ירס, אביבאדי. לחיים. יין אורז שמכינים פה, חזק, אבל טעים. אוקיי, let's try, let's eat, אביבאדי. let's eat. It's good. The sauce is good. Islam, please come. Come, come. Come. מזכירה לי את סבתא שלי, ציפורה, בחיי. גם כל שנייה היא קמה. Please. אחרי הארוחה הוויטנאמית הנפלאה של מיסלאם, הדבר היחידי שאני רוצה לעשות עכשיו הוא להיכנס למטבח ולבשל. שטועמים את הפוא הוויטנאמי, מתאהבים. מנה מנחמת, מלאה בעשבי טיבול, ובכל התבלינים הכי טובים של וייטנאם. היום אני מכין פו, ולוקח אותו למקום קצת אחר, פו של ברווז. אז קודם כל מתחילים עם ברווז צלוי. צריך ברווז סביב קילו וחצי שתיים, שאת הבטן שלו אנחנו ממלאים בתבלינים, שהם גם תבלינים שמשמשים את הפו. קינמון, כוכב אניס, שיני שום, ציפורן, ג'ינג'ר חצוי, גם בצל ירוק, להכניס לתוך חלל הבטן של הברווז, ובעזרת שיפוד או קיסם, לתפור את הבטן של הברווז בצורה כזאת. כך בזמן הצליעה, כל הארומה של התבלינים תיפתח ותמלא את חלל הבטן של הברווז. חמשת התבלינים, Five Spice, תבלין שמשתמשים בו בהמון מדינות באסיה, ביניהם גם וייטנאם וסין. אני אוהב להשתמש בו כטיבול הברווז. חמשת התבלינים שיש כאן הם קינמון, אניס, כוסברה, פלפל סצ'ואן, פלפל שחור. אני מוסיף מעט מים לתבלין, מערבב היטב שלא יהיו גושים. ועם מברשת, מבריש את הברווז. לא להתבייש, בנדיבות. פנקו את הברווז בהברשה כמו שצריך. ממש, לא לפספס כלום. בשלב הזה הברווז נכנס למקרר למשך לילה לא מכוסה. עמוס. בזמן שהברווז במקרר, נכין את הגלייז שלו, את כל הגלזורה המתקתקה שתעטוף את הברווז בזמן הצליעה. הויסין. הויסין הוא רוטב שמבוסס על פולי סויה. מתוק מאוד, הרבה פעמים משתמשים בו לצורך צליעה של בשר, גלזורות למיניהם וגם רטבים מתוקים. אז קצת הויסין, כף שמן סומסום, שלוש כפות רוטב סויה, רוטב סויה יפני מקורי, ללא חומרים משמרים וללא צבעי מאכל. ‫
קצת רוטב דגים, כי חייב. בכל זאת, אנחנו בווייטנאם. הרוטב שמשנה כאן את כל הטעמים, ורק משבח ועושה את הברווז הזה כל כך מיוחד, הוא רוטב שזיפים. רוטב מתוק, סמיך, ארומה פירותית. אני מערבב את כל החומרים של המרינדה. אחרי שהברווז ישב לילה במקרר, זה הזמן להבריש אותו. ברווזוני! הפעם, אל תפחדו להשתמש בידיים. כשאוהבים, עושים מסאז', מפנקים, ככה גם באוכל. חיממנו תנור ל-220 מעלות, וכל מה שנשאר זה רק להכניס את הברווז 25 דקות שהצד של החזה מופנה כלפי מעלה, לאחר מכן הופכים אותו, מברישים עוד קצת את הברווז במרינדה שהכנו, לעוד 25 דקות נוספות. תנסו להבריש לפחות 3-4 פעמים במהלך הצלייה, כך יתקבל אור פריך יותר, טעים יותר, מתוק יותר. הברווז שלנו חם, צלוי, מעבירים אותו לקרש, נותנים לו להתקרר קצת, ואז פורסים. אני צריך להוציא את העצמות לציר של הפו, לשמור את החזה לפו עצמו, ואת הירך אנחנו לוקחים לבנמי, עוד מתכון וייטנאמי שנתנו לו את הטאץ' שלנו. אני נועץ את הסכין במרכז החזה, צריך תמיד לעבוד עם סכינים חדות. אני עובד עם סכין יפנית מסורתית, שחושלה באופן ידני. חזה הברווז שלנו ורדרד, עסיסי, לא התייבש, בדיוק כמו שצריך אותו. זהו, אגסי. החזה מפולט, הרגליים מפולטות, בוא כנס למטבח. עכשיו מכינים את הציר לפו. עצמות ברווז, נכנסות פנימה, בצל לבן, כרוב, אניס, קינמון, ג'ינג'ר חצוי, כמה שיני שום, קצת רוטב דגים. נכנסים את הכל לסיר ומבשלים את הציר במשך חצי שעה. חצי שעה זהו? חצי שעה ויש לנו פה מוכן. הציר רותח. סיים את הבישול. את החזה ברווז אני פורס דק. ועכשיו להגשה. קערה. בקערה שמים נבטים, עלי בזיליקום, עלי כוסברה. פשוט לקרוע את הכל ביד. שלוץ, יטריות אורז שהשרנו במים, ואת הציר עצמו. רוב הווייטנאמים לא שותים את הציר. קצת צ'ילי, ליים, אגסי, פו כזה לא טעמת. כל המתכונים מחכים לכם באתר שלנו, ואם גם לכם יש מתכון עם טעם של מזרח רחוק,
שילחו אותו אליי ואולי תזכו בפרס. מתנת? טעם וארומה בכל ארוחה. מקצ'אפ, כותבי טיבול, בישול והקפצה. הודי וויטנמי. מינה תומי. חמישה מטבחים אסיאתיים במסעדה אחת. סכיני פרימיום מיפן בעבודת יד. היקרי סכיני שף. בנמי הוא אחד המאכלים הוויטנמים שאני יותר אוהב. בגט טרי, בשר, עוף, תבלינים, עשבים, רטבים מתוקים וחריפים. וכמו את הפו, אני לוקח את הבנמי לכיוון קצת אחר. אז קודם כל נתחיל עם היולי. היולי שלי הוא בוסס על מיונז יפני, וכדי להעניק להיולי טעם באמת מיוחד, אני משתמש בטום ים. כן, כן, טום ים. גם חריף, גם טעם קצת דגי, משהו שיקפיץ את הבגט הזה למקום אחר. אני מכיר טום ים מרק, משה. נכון, אפשר להכין מזה גם את המרק, אפשר להכין רטבים, קצת שמן סומסום, ליים. הרוטב טום ים הוא רוטב חריף, עם המון למון גרס, המון ליים בפנים, שום וג'ינג'ר. היו לי בשניות. את ה... ירח של הברווז והשוק. הוצאתי מהם את העצמות, חתכנו אותם לרצועות, חיממנו קל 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 עם קצת רוטב הויסין, הכנו חביתה, ירקות טריים, והכי חשוב, בגט. לוקח מהיולי, מורח את שני הצדדים הפנימיים של הבגט, לא להתבייש, לשים בכיף. חביתה, חסה, חסה שאני אוהב להשתמש בה היא חסה אייסברג, היא יותר פריחה, היא יותר קרנצ'ית, קצת מלפפון פרוס, ללא קליפה, הברווז, עוד קצת היולי מלמעלה, עכשיו מגיע חלק של העשבים. בזיליקום. אפשר להשתמש גם בסגול. קצת כוסברה. צ'ילי. והבנמי שלנו מוכן. אוכל רחוב, כמו ברחוב. בנמי ברווז. בתיאבון.